אנחנו עוברות להרפיה, תלינו את הסל על העץ. יופי, ואנחנו יכולים, העץ יציב, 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 יופי. ואנחנו יכולים לשבת בארסל, לא, קרוב לאמצע, אבל לא ממש באמצע, קרוב לאמצע. כדי שיהיה לנו מקום לגב ולראש. אז אנחנו יושבים קרוב לאמצע ולא באמצע. אנחנו מרימים את הארסל מאחורה, מכסים את הראש ומרימים רגליים. ננסה שוב. קצת יותר קרוב לאמצע. קצת יותר קרוב לאמצע. נכסה את הראש, נשכב, ונכניס רגליים, ננשום כמה נשימות, ונחפש שקט. יש שקט. איפה אתה? אני צריך להגיד לכל איבר להיות בשקט. אוקיי, בואו נבקש מהאיברים שלנו להיות בשקט. נבקש מהראש להיות בשקט. היי ראש, קצת שקט. הכל בסדר. מהכתפיים שסוחבות את התיק ומתאמצות. שקט, כתפיים. מהידיים החרוצות שלנו. תנוחו ידיים. יכולות להיות בשקט. מהרגליים שתמיד רצות. ומשחקות, ומתהלכות, פשוט רגליים, אתן יכולות להיות בשקט. ביקשנו מהגב להיות בשקט, גב יקר שלנו. אתה יכול להיות בשקט, נוח. אם זה לא הצליח כל כך פעם ראשונה, אנחנו יכולים לנסות שוב. ראש להיות בשקט. הנצח להיות בשקט. לשים ידיים על העיניים, על ארובות העיניים. כמה זה נעים. שקט. לשים כפות ידיים על האוזניים. שקט. שוב כפות ידיים על האוזניים, על הארובות העיניים. המוח. נוחס בארסל. לקרב ברכיים, לחזה, ונרגיש איך הארסל מחבק אותנו קצת יותר חזק מקודם. תחושה מאוד מאוד נעימה. שקטה. שקט נעים. לנשום. ונבוא לישיבה
אנחנו ילדים ואנחנו שובבים, אנחנו מבקשים הדרן קטן, הדרן קטן לכל השקט. אז אנחנו נרד בשקט, בשקט בשקט ולאט לאט לאחור. נשכב על הגב, נכסה את הגב, קודם נכסה את הגב, נשכב על הגב, מביא ברכיים לחזה, אחוז את הארסל בידיים, ברכיים, לאט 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 יורד למטה. הנה ציפור, ציפור ציפור, טרילה לילה לא, איפה הבית? כאן הוא בטח בטח פה. ציפור ציפור, טרילה לילה לא, איפה הבית? כאן הוא בטח בטח פה. תודה רבה. היה לי כיף ללמד אתכם. להתראות בשבוע הבא.